תחזיקי, תחזיקי. זה מצלם וידאו, זה בסדר. מה, אתה רוצה לצלם מה שאתה עושה? הוא מוציא קטנים שאני רואה. הוא מוציא קטנים. יופי. יש קטנים שהוא יצא. יופי. הוא הלך לבנים כאלה, הוא הוציא אותם. אבל אתה... זהו? זהו, אתה תמשיך לראות את המצלמת. נוסף, היא צלמת. רואה, זה נייר לטש, מאוד עדין. ואין לך משחיל, רצוף גז, כי זה תוסף. אתה לא סוכנר לב.